בסוף של הגט, כתוב שם ולמהך. אז אומר, ולמהך צריך לשים יד לשני דברים. שני דברים צריך לשים לב שם. האחד, שכותבים ולמהך, למהך, תראה, כתוב, ושלטאה בנפשייכי, למהך, למהך להתנסבה לכל גבות לתצביעים. אז למהך. שני דברים. דבר ראשון, בלי יוד, שלא יהיה כמו לי מהך, כאילו הרי את מקודשת לי, לי מהך. דבר שני, שלא יהיה, ההי צריך להרחיק את הרגל יותר משאר הקווים. טוב, זה בדיון פה בבית יוסף מה הכוונה. אז בואו נקרא את זה. עמוד עין ה'. עין ה'. ויזהר יפה ברגל של ההא דלמהך שירחיקנה מגגם וכן בכל ההאים. כן, יש לך לפני כן אחד ולמהך חסר יוד. למהך חסר יוד, כן. ויזהר יפה ברגל של למהך שירחיקנה מגגם וכן בכל ההאים. צריך שיזהר שלא ייגע הרגל למעלה, אלא שבזה צריך להיזהר יותר, לפי שבזה משתנה כל המשמעות. כן. אז מה אתה מבין בדברי הטור? מה הכוונה שלו? אלא שבזה צריך להיזהר יותר. מה צריך להיזהר יותר? אם בכולם אתה אומר שצריך שירחיקנה, מה זה צריך להיות? מה, לעשות אותה למטה? בכל מקרה היא צריכה להיות בקו של הרגל השנייה. אז מה יש פה לעשות? אז לכאורה הפשט הוא ככה, יותר להרחיק. ככה מסביר את זה, הסתכל, בכולם מה שצריך להיזהר זה שלא ייגע. כן. כאן אל תהיה גבולי שלא ייגע, אלא פשוט תרחיק. אם תסתכלו על הגט האשכנזי, בבקשה, בספר גט פשוט, על הגט האשכנזי הרב רפאל, תוכל לראות איך שהם מאוד מדקדקים בעניין הזה. בוא תראה הרב רפאל, בוא תסתכל שנייה. כן. תסתכל לך ההים, הרב יוצא, אני רוצה שתסתכל בכל ההים שלהם, שהם עושים דבר מאוד מעניין. הם מרחיקים את היהוד הרבה יותר קיצוני מאשר עושים את זה בספר תורה. לא עושים ככה. אתה שם לב? תסתכל. כן. אבל תסתכל בלמהך איזה דבר משונה, עושים אותה כזו. למה? לעשות הכר שזה ה' ולא ח'. כן, זה הכל. הספרדים לא עושים ככה. תהפוך, בוא תראה את הגט הספרדי. בוא תראה. הגט הספרדי, תסתכל על המילה למהך, זה ההי, תסתכל על כל ההיים, אותו דבר, זה הכל. אז אנחנו נבין את זה כשנקרא את הבית יוסף. על כל פנים, מהטור אנחנו רואים, זה מאוד יפה לראות את זה, איך התורה שלנו זה על מאות שנים. אתה רואה בדיוק איך זה נשתמר, איך הגיטין, איך אתה, ממש, פיל הפלאים זה. המסורת שלנו, כמה היא מתוקדקת, כמה היא יפה, כמה היא... אז הנה, כאן, אומר התור להרחיקנה מגגה, עכשיו בכולם צריך שלא ייגע, וכאן צריך להיזהר ביותר. אומר פה הדרישה, אומר הדרישה בעמוד עין ו', צריך להיזהר יותר, אצל מה שירחיקנה יותר משאר מיועד נפסונים לא ירחיק יותר מדי, משמע שיש דין כזה לעשות אותה יותר רחוקה. אז בואו נראה מה המרן אומר על הדבר הזה. יאללה, ולמהך חסר יוד, בית יוסף, בית יוסף. אמרת אביי בפרק המגרש, ולא לכתוב למהך, דמשמע לי מהך. פירוש רש"י, לי תהי מספר הזה ואילך. לי תהי מספר הזה ואילך. סעיף י' ג' שקראנו עכשיו את סעיף י' ג', אומר למה צריך לא לכתוב יוד למהך, למה לא כותבים יוד? אומר לא כותבים יוד, למה? שלא יהיה כמו לי מהך. אם טיפה יעשה את לי, אומר לך, פירוש רש"י, לי תהי מספר זה ואילך, לי מהך. כן, לי תהי, לי מהך. במקום לגרש משמע שאשתו. כותב בלי יוד, שגם אם קרה שקצת התרחק הלמד נעמה, לא לי. כן. תראה, למנוע שיבושים רחוקים מאוד מאוד. כל מה שכתוב פה זה דברים רחוקים באמת מהשכל הישר. כן. כן, כן, רחוקים מאוד מאוד. כן. אבל אין מה לעשות. בדברים כאלה רואים שרוצים להרחיק אפילו תרחק מן הכיעור ומן הדומה לו, מן הדומה לדומה לו. הלאה, יהודה, תומש כתב ויזהר, הלאה, רב יהושע. ברגע של גם זה שם ממרד אביי, ולא לכתוב למכך, למשמע כיכוכה. והרמב"ם בפרק ד' כתב לא למהך,
ביוד שמא יקרא קורא לי מהאח, כלומר לי שחוק. ונראה לי שטעות סופרים הוא. מה העניין כתיבת לי מהאח ביוד לשון שחוק? לכן נראה לי להגיע כאילו הרמב"ם כתב שלמה בלי יוד משום ששון שחוק, מה הקשר? שמא יקרא קורא לי מהאח, וכן ירחיק להם נגדה שמא יקרא למחך. בדיוק, שמא יקרא למחך. אז זה שני דינים, ופשוט מאוד כנראה שטעות, אולי אצלנו זה כבר בטח מוגה. אומר היום כתבו שאין צריך להגיע. מעניין איך הם הסתדרו את זה בלי שצריך להגיע. לא יודע. טוב, הלאה. איך הסתדרו בלי הגעה אני לא יודע. וכן בכל ההין צריך להיזהר. כן כתב הראש בסדר הגט שכתב בסוף גיטין, וכן כתב בסבק שרגלי הקופן וההין צריך להרחיקה מהגג, וההדל והמהך צריך להרחיקה יותר. כתב בעל תרומת הדשא בסימן רש למד שנראה לפרש דברי הראש שכתבתי בהדם למהך צריך להיזהר יותר, שרוצה לומר ייזהר שירחיקנה יותר, והתוספות כתבו לשם אין צריך להרחיק אלא שלא יתחבר בגגה, ונהגו להרחיק מיהו הם בפסולים לא ירחיק יותר מדי. עד כאן לשונו. עד כאן לשונו. בוא נסביר. בראש הדברים הם די סתומים, זאת אומרת אפשר לפרש אותם בשני אופנים. הראש אומר לך כן כתב הראש, וכן כתב סמק שרגלי הקופים והאין צריך להרחיקה מהגג. אז אם ככה את כולם צריך להרחיק. מה התחדש בהי של מהך שצריך להרחיק אותה? אם כולם צריך להרחיק, אז מה התחדש? אומר בהדי למהך צריך להרחיקה יותר. זו השאלה, איך נפרש את זה? זאת אומרת הכוונה היא, האם הכוונה היא שפשוט מאוד את כולם צריך להרחיק ואותה צריך להרחיק יותר, או שהכוונה היא צריך זהירות יותר גדולה להרחיק אותה בכולם? הבנת? זה שני פירושים. כן. או שהכוונה היא שאת כולם צריך להרחיק והרגל של אש למחק צריך להרחיק אותה יותר, פשוט יותר להרחיק, או שלא, אין הבדל בהרחקה, כולם מרחיקים אותו דבר, רק יותר זהירות צריך ברגל של לימח. בכולם אם לא ירחיק, נפקא מינה זה שבכולם אם לא ירחיק זה לא פוסל, בלימח זה כן פוסל. זה כאילו שני הפירושים. אומר תרומת הדשן פשט הלשון משמע, נראה לפרש דברי הראש שצריך יותר להיזהר, יותר להרחיק. באמת זאת אומרת שזה הולך לפי המרחק. אומר לך שהתוספות לא פירשו כך, אמרו שבאמת לא, אין צריך להרחיק אלא שלא יתחבר בגגה, רק שלא יתחבר, אין עניין להרחיק יותר כמו שעושים אחינו אשכנזים. מה זה המשונים האלו שהם עושים פה? מסתכל, זה הם משונים, זה לא רגילים, אתה רואה את הצורה שלהם. כן, ואפשר לפרש, אומר מרן שלא, גם בראש לא נפרש כאן. צריך להרחיק רגל זו משל רגלי ההין, דומיה דבבין שאין צריך להעריכן, אין צריך להעריכן אלא ששלטן בזו יותר מכל האחרות, מפני שבזו משתנה משמעות ונפסל הגט, מה שאין כן בהין האחרות, אבל מי שיהיה מחובר אין המשמעות משתנה, ולפיכך אין הגט נפסל בכך, דהי יותר לאו השיעור הרחקה על הזהירות. הנה, זה הפירוש השני שאמרנו. מה שהראש כתב שלמהך צריך להרחיקה יותר, זה הכוונה היא מה זה צריך יותר זהירות להרחיקה. לא שאין דבר כזה לעשות רגל יותר מדי למטה, זה אין דבר כזה, אלא הכוונה היא שבכל, בוא נגיד את זה את הנפקא מינה לדינה, בכולם אם לא הרחיק אותם אלא יצא חיבור, זה לא פוסל, כי זה לא משנה את המשמעות. המילה הזאת כאילו אינה, זה לא משנה את המשמעות. אבל בלמהך אם התחבר זה משנה את המשמעות. למחך, ואמרנו שבגט כל דבר שמשתמע לשני פירושים זה פוסל את הגט. בדיוק, פוסל את הגט. כן. הלאה, מדברי בעל תרומת הדשן, זה נקודה ראשונה, מרן סיכם אותה שאפשר לפרש שתי פירושים. מה אנחנו רואים? אשכנזים נקטו כמו הפירוש הראשון לחומרה, זאת אומרת כן להרחיק, ונהגו להרחיק את הלמהך בדיוק להרחיק. אבל אני לא הבנתי מאיפה יצא להם הדבר הזה שהם עושים פה את ההים קצת משונים, הם מרחיקים אותם יותר היו צריכים לעשות את כולם רגיל ואת הלמהך יותר. הם לא עושים ככה, אתה שמת להם מה הם עושים, כולם הם מרחיקים יותר מהכתב של ספר תורה, יותר מהשורי הרגיל, ואת הלמהך הם עושים אותה איזה הרפתי, אני לא יודע איפה.
לא יודע, כאן אנחנו רואים שגם לפי אשכנזים זה לא כך, אלא כולם עושים רגיל, כתב אשורי, ולמערך מרחיקים יותר, אז זה יותר. עכשיו, מרן אומר, לא חייבים לפרש ככה, בכלל לא צריכים לפרש ככה, אלא זה בא להגיד לי מה הדין בדיעבד, זה הכל. כן. הלאה, עומדים בבעד ועומד הדשא וסמן משמע. משמע שהוא סובר על הראש אם נדבקו רגליה, נגד פסול. אבל מעריך לא כאילו שמרן אמר בשורה הקודמת, בסיפה, שאפשר שאינו פסול, לא אומר שפסול. אם נדבקו רגליהם הגטים, הגט פסול. בכל מקום בגט, לא רק בנמחך. לכאורה, משמע שלא רק בטורף, גם בטופס, אבל זה לא מובן. לכאורה, מה יהיה? לא יהיה, אלא כאילו כתב את המילה הזאת. כן. אבל מהרי כתב בשורש עין א' שתינוק דלה חכים לטיפש קורא אותה כתקנה אחד יגלה מאחר שעיגון כשר שהדבר הגון להפריד בסכין ובשורש צח כתב דלה תחילה לא מענה הפרדת סכין וכן ראית כל רבותינו נוהגים להכתיב גט אחר כל זמן שעות אחת נוגעת שלא כמשפטה אפילו כמלוא נימה ולא ראיתי מעולם מי שיקל בזה לכתחילה ותשובה הזאת בשורש צח הוא בוודאי אחד ילך על המאחר של עיגון, אבל אחד ילך על המאחר של עיגון, אף על גב שעדיין לא ניתן, חשיב כדיעבד, כמו שכתב בתשובה בשורש עין א'. טוב, אז קודם כל, תנאי ראשון, שתינוק קורא את זה. אבל לא כל כך מבין, אז מה יהיה? אז מה, נביא את התינוק ההוא יקרא את זה נביא את התינוק ההוא יקרא את זה ח'? הרי זה כל פעם אותה טעות, זה לא איזה... כן, אני אגיד להם שזה לא עכשיו, מה הם רוצים? רק שנייה, אני רק יודיע להם שהשיעור לא עכשיו. מה זה? זה חורה, זה טעות אחת שכל הזמן נמצאת. מה זה? זה איזה מין דבר שפה אני צריך את השיקול דעת של התינוק. שיתחברו. זה כאשר הוא אומר פה, אומר שאם תינוק דלא חכים לא טיפש קורא אותה כתקנה, לפעמים אולי החיבור חזק, לפעמים זה משהו שניכר, אולי באמת לפעמים... טוב, כל פנים, מה אומר פה מרן בשם המעריק קולון? זה מאוד חשוב, זה הובא למעלה להלכה. כל מה שאתה רואה פה זה נפסק להלכה. מה אומר רב מעריק? אומר, במקום עיגון, אם התינוק קורא את זה. אם התינוק קורא במקום עיגון, יש להכשיר. אבל אם זה לא מקום עיגון, אסור לכתחילה לתת אותו. אבל משמע שאם נתנו אותו, קשה. פה זה מדובר על לתת אותו לכתחילה. יפה. כן? אז או שנתנו אותו, או במקום עיגון אחד זה תינוק קורא. בכל מקרה צריך שיהיה תינוק קורא. זה דעת מעריק. דעת תרומת הדשן לפסול. דעת הרשב"ץ, זה הרבה דעות. דעת הרשב"ץ, מה דעת הרשב"ץ? ראינו את זה למעלה את הכל. כתב בתשובה. כן, תליית קופים וההין. כן, הרשב"ץ. בטשטושין אין פוסלין את הגט, כל זמן התינוק דלה חכים לטיפש יכול לקרותו. תליית קופים וההין, הכוונה היא שלא יהיה חיבור, הרגל לא תתחבר לגג, זה נקרא בדיוק, הקו שלה תלוי. תליית קופים וההין, מה הדין? וטשטושין שאין פוסלין את הגט, כל זמן התינוק דלה חכים לטיפש יכול לקרותו. וזה לשון הרבי שלמה בנו, הקופים קשרות ולא תלייה. לא פוסלים. משמע ממנו שהוא נוקט שזה קשר. כי זה צורת האות, זה יותר מובן מהמעריק. אתה לא יכול להגיד תינוק, זה צורת האות או לא צורת האות? מה זה הדבר הזה? כן. צריך להבין את הסברה של המעריק. כי לכאורה משמע שהוא סובר שזה לא נקרא שזה משבש את צורת האות. אתם יודעים שאתם יכולים לראות בספר כתר הרם צובא, הקופים שם מחוברים. בכוונה. חיבור עתיק, חיבור. כן, זה לא ברור שהקופי צריכה להיות... כן, זה לא משבש את הצורה. הלאה, וזה לשון, זה מחלוקת, וזה לשון הרשב"ש. זה הבן שלו, רבי שלמה, בן רבי שמעון. הקופים קשרות בלא תלייה. בלא תלייה, תראה, מה הוא עושה? הוא מחלק בין... קוף לה'. יפה. כן. והאם אם תינוק קורא אותם חטא, בתורף הגט יש לפוסלו, אבל בתורף הגט אינו נפסל בכך, שאפילו לא נכתבה אותה תיבה, אין חוששים לה. וכתב עוד, אם שתי תיבות נקראות כאחד, תינוק, גם בזה יש לחלק בין תורף לטופס. אז תראה מה הוא עושה, משמע ממנו שבקופים הוא מכשיר תמיד, למה? כי הוא סובר שזה ממש צורת האות. זה לא מפסיד את צורת האות, אפשר. בדיוק, לא מפסיד שום צורת האות, זה גם אם זה מתחובר זה לא מפסיד צורת האות. אבל החילוק בין החטא והה זה החיבור, בעצם. זה החילוק ביניהם. כן מפסיד את צורת האות.
כי זה החילוק ביניהם. רק אומר לך שבתופס אין סיבה לפסול. את האמת להגיד? זה ממש חלק, זה מסתבר, זה הכל. כן. ממש. הרשבץ, כן. זה כמו מי זה? זה כמו מרן שרצה להגיד למעלה. שאם חיבר זה כשר, למה? הוא אומר לך, כי זה לא משנה את צורת המשמעות, אז אם זה לא בתורף, כמובן שגם מה שמרן אמר למעלה זה בתורף, בתופס, לא בתורף. מה שמרן אמר למעלה שזה לא מפסיד את הצורה, את המשמעות, זה בתופס, לא בתורף. נכון? כן. כן, בתורף זה משהו אחר, זה כאילו אין לך את המילה. בתופס זה כשר. בואו נראה מה מרן עכשיו פוסק להלכה. בואו נקרא רגע את הסעיף הזה, סעיף מ"ח, ונקרא רגע גם כן את הסעיף הזה בסימן קכ"ה. שנחזור רגע על העניין הזה. קודם כל בקכ"ו, אנחנו נראה את סעיף מ"ח. כן, סעיף, סימן ארוך. מרן סיכם את זה כל כך ככה בקצרה. אם נדבקו, מרן לא כתב את זה שמה בסימן כ"ה, שמה הרמה כתב את הדין הזה, לא מרן. בואו נקרא עכשיו את מה שלמדנו למעלה. הרמה הקדים, כן, אמת. מרן שמה בכלל לא התייחס לזה של דקבוק. בכבוד רבי יהושע, תקרא אם נדבקו רגלי. איפה זה? ייזהר מ"ח, סעיף מ"ח. מ"ח. קכ"ו סעיף מ"ח. אם נדבקו רגלי העין לגגין, אם תינוק דלא חכים ולא טיפש קורא אותם, יש להכשיר במקום עיגון, אפילו אם הוא בתורף, ויפריד בסכין. מה עשה פה מרן? מאוד מעניין. בואו נראה, קודם כל, זה מאוד מאוד מעניין. פסק מעריק. אני אומר, קודם כל, בואו נסתכל מה מרן לא כתב. אחר כך נדבר על מה שכתב. הוא לא כתב על קופים, הוא לא כתב מדהים בקופים. אין, הוא לא מתייחס לקופים. משמע לכאורה, בזה שהוא מתעלם בקופים, משמע שכשר. כן. אז מה הוא כן כתב? על ההין. שזה מתדמה לחטא. למה? כיוון שבגט אנחנו לא עושים חטוטרת, אנחנו לא עושים את החטא עם החטוטרת, כן? יפה מאוד. בגלל זה ההי היא נדמת לחטא. בספר תורה יכול להיות זה לא משנה צורת האות, אבל בגט זה יותר בעייתי. כיוון שאנחנו לא עושים בגט את צורת החטא עם החטוטרת, אז זה יותר בעייתי. לכן מרן מתייחס לזה בהי ולא בחטא, בהי ולא בקוף. בקוף זה לא משנה, לכאורה ככה נראה. עכשיו, ומה מרן עושה? אם נדבקו רגלים לגגים, תינוק דלחם לא טיפש קורא אותם, יש לכם מקום עיגון אפילו אם הוא בתורף. משמע? בתופס מרן סובר שוודאי זה כשר. בתופס מרן סובר זה ודאי הוא מרן מכשיר, כמו שמרן כתב איפה הוא בבית יוסף. זוהי דעתו של מרן. מרן לא חוזר פה. בתופס זה כשר. בוא נזכור את דברי מרן האלו. שהתחברה, רואים, טעות בתופס זה כשר. כאילו המילה הזאת לא נמצאת, אלא אם כן זה משנה את המשמעות. אלא אם כן זה משנה את המשמעות. וזה מה שמרן אומר, גם בתורף, אם תינוק קורא אותה, שים לב מה קורה. איך ייתכן? ייתכן לפעמים, וכאן כתוב לנו דבר מאוד מעניין. אם החיבור הוא דיבוק, זה הכוונה. זאת אומרת, שאלנו לפני כן, מה העניין? גם בבית יוסף היה אפשר להגיד את זה, ואני אומר את זה כמה שחנור. מה העניין הזה? תינוק דלא חכים ולא טיפש. הכוונה היא ככה. אם נדבק פירושו של דבר שהתחבר הרגל, כמו זה הרב רפאל, ראיתי הרב רפאל, אני רוצה שתראה. רגע, רביעי למרכבה. אני רוצה שתראה. תסתכל. שים לב דבר ראשון, שגם בגט אשכנזי, גם בגט ספרדי, החטאים הם חטאים רגילים. לא עם חי. אגב, שקודים עם חי באלף, לא עם חי בהי, כי זה לשון ארמית. כי זה לשון ארמית. תסתכל בשילוח. שמת לב? אבל תסתכל, החטא היא סגורה. אם ההי נדבקה, לא, הכוונה שלי זה רגל שלמה. רגל שלמה, לא רגל חזר, רגל שלמה, אתה שם לב? דיבוק הכוונה היא, זה לא ככה. דיבוק הכוונה היא, יש לך אותה, קצת נמשך הקו.
אתה נותן לתינוק, התינוק אומר, לא, רואים שזה, למה? הוא שם לב שהחלק הזה הוא דיו מלא, קולמוס מלא, ושם זה איזה קו שנמשך. זה הכוונה תינוק ולא חכים ולא טיפש קורא את זה. שזה דיבוק ולא מה? לא חיבור. זה הכוונה. ולכן אפילו בתורף זה כשר, כי בסוף סוף התינוק קורא את זה. מה? אנחנו לא פוסדים סתם דיבוקים. פוסדים אם האות השתנתה. זה לא משנה את צורת האות. במקום עיגון אפילו אם הוא בתורף ויפרידה בסכין. למה? שוב פעם? כי זה לא נקרא שהוא שינה את צורת האות מנתינתה. אני לא יודע אם ראיתם פעם, אבל זה מאוד מעניין לראות את זה. כדאי לכם פעם לראות את זה. אני ראיתי את הספר, את הכתר הרם צובה. ההין והחיטין שמה, יש קו דק שמחבר לגג. כן. זה לא כמו חטא ולא כמו... זה יש הבדל בין חטא אבל זה מחבר. אז כיוון שהתינוק רואה ומבדיל, אז אין בעיה, כי זה לא משנה את צורת ההי, זה לא משנה אותה. מדרשות, זה יוצא לנו שלא ככה צריך להיות, אבל זה לא משנה את הצורה, ככה היו כותבים הי. ברור? כן. זהו, זה מה שיש לנו במרן. אז אם כן, להלכה למעשה, בואו נסכם את הדברים. אם בקופים מתחבר... זה ודאי, זה קשה. רואים בזה קשה. אם בהין, אם זה בתופס, שוב פעם זה קשה. אם זה בתורף, אז פה צריך להביא תינוק, לראות האם זה דיבוק, או שהתינוק לא מבדיל ואומר שזה חטא. האם זה דיבוק או לא דיבוק? האם זה רק איזה קו? מביאים אותו, אם הוא קורא את זה שזה, צריך להפריד את זה, אבל אין בעיה, על ידי הפרדה זה קשה. עכשיו בואו נפתח בסימן קוף נראה את הרמה שמה. סימן קוף סעיף ט"ז. אבל כל זה במקום עיגון, נכון? זה שאם זה בתורף זה במקום עיגון. מרן פה לא כתב את זה שזה מקום עיגון. מרן לא הצריך את התנאי הזה לכאורה של מקום עיגון. הוא כתב, יש לך שיהיה במקום עיגון. כן, במקום עיגון. מי, מרן? כן. ודאי. יש לך מקום עיגון, צודק. הנה טעיתי, הוא צודק, ודאי. מרן אומר מקום עיגון. המעניין, ובתורף, האם גם צריך להגיע למקום עיגון, או שמרן כתב את זה דווקא בתורף במקום עיגון? לכאורה בתורף אפילו לא במקום עיגון. לכאורה. אחרת מרן היה כותב גם בתופס, לא? כן. פשוט. בוא נקרא עכשיו את הרמה, איך הוא כותב את זה. הרמה קצת ארוך, בואו נקרא אותו. סעיף ט"ז שם בסימן קוף בואו נקרא אותו. אומר שם הרמה הגאה רגלי. רגלי חסידה ושמור. רגלי ה' וקוף שנוגעים יש לפסול אפילו בדיעבד. מי הוא אם תינוק יכול לקרותו? קודם כל הרמה איך הוא פותח? יש לפסול אפילו בדיעבד. כמו מעריק. תרומת הדשן, כמו שהבית יוסף פה תסתכל בסוגריים. תרומת הדשן. זה לא דעת הר"ן. מי שקורא את ההגעה בסימן קוף הנה כתוב בהגעה שיש לפסול. קודם כל צריך לזכור שיש לנו שולחן ערוך, כן? של דעת מרן. ספרדים, אשכנזים, צריכים לדעת איך הם נוהגים. על מי הוא אם תינוק יכול לקרותו? יש מכשיר במקום עיגון, זה מעריק. כן, אבל הוא לא כן. יש לך מכשיר, אם תינוק יכול לקרותו במקום עיגון, זה כבר כמו מרן, שצריך תרתי. גם שתינוק יכול לקרותו, וגם במקום עיגון. מרן דיבר על מקום תורף. אסור להפריד. אסור להפריד בסכין, אז יכתוב קטע אחר. מה זה זה? זאת אומרת שלא במקום עיגון. זה כבר דיברנו על זה כאן, העריך בזה הרבה הבש. יש מכשירים, תרתי באבות, כתב כאן אחד דין כבר ניתן הגט בלא תיקון קשה במקום הדחק, ואחד איירה אם עדיין לא ניתן הגט במקום הדחק יתקן וייתן הגט. אומר מה שכתוב כאן זה במקום הדחק כן, אבל אם לא במקום הדחק אסור. זה לא במקום הדחק, מה שכתוב אסור להפריד בסכין, הכוונה שלא במקום הדחק, במקום הדחק יכול לתקן. דיברנו על זה אז ארוך. הלאה? דווקא שלא במקום עיגון, אבל במקום הדחק יש ארוך שזה עיגון יתקן.
יפה. זה קצת כפילויות כאלה בלשון. כן. ואם צריך לתקן וכולי, זהו. לכאורה כל ההבדל בין מרן להרמה שהמרן הזכיר לידיעת תורף והרמה לא הזכיר לידיעת תורף. זה הכל. ועוד דבר, הרמה הזכיר קופים, מרן לא הזכיר קופין. מרן לא הזכיר קופין. לא כתב רגלי העין והקופין. נכון? כן. מה יש פה בשנייה אחת, זה מעניין. ממחת, שנייה אחת. יש פה פתחי תשובה, אבל זה חוזר על הסעיף הקודם, אני נראה את זה עוד מעט. קופים. טוב, בואו נמשיך את הבית יוסף. אני רוצה לגמור את הבית יוסף אחר כך נראה שולחן ארוך, בגלל שזה סעיפים קלים כאלו. כן. הלאה. טוב. ולא לכתוב להתנסבה אלא להתנסבה. משמע לכאורה שכל העניין מה הוא לכתוב בה' לא באלף. למה? שוב פעם, שלא יהיה איזה שיבול. כשאם אתה כותב באלף זה משמע לא. יופי, בדיוק. בית יוסף שם במימרת אביי שהזכרתי, הוא פירש רש"י שאם יכתוב באלף שמא ירחיק לו מן יתנסבה. למד א' מי נתנסבה? הוא משמע לא תנסה. הלאה. כתב הרב רבנו פרץ, כתב הרב רבנו פרץ לא ימחה באלף. זה לא קראנו את זה בטוח. כתב הרמב"ם ועל דרך זה צריך להיזהר בכל כתב כשלא יהיה במשמעות שני עניינים. עד כאן כתב הרב רבנו פרץ לא ימחה באלף, וצריך שלא יהיה בשיטה האחרונה לא ספר תירוכין ולא גט פיטורין ולא איגרת שיבוקין אלא כדת משה וישראל לבד, ויעשה ממנו אותיות ארוכות כדי שלא יסיים באמצע השיטה. דאיכא למאחר שאם יסיים באמצע השיטה שם יכתבו העדים מיד בחצי השיטה הנשאר, ואין ראוי לעשות כן. כן. אוקיי. אז דבר. קודם כל, לא מה שכתב הרמב"ם זה דברים פשוטים, ראינו את זה כבר. אומר מרן הבית יוסף, כתב הרמב"ם על דרך זה צריך להיזהר בפרק ד'. לאט לאט אנחנו נסביר כל הדיבור הזה בטור. בואו נקרא את הבית יוסף. כתב הרמב"ם בפרק ד' כתב כן ודברים ברורים מהם. דברים ברורים הם. כתב רבנו פרץ לא ימחה באלף, למה? כי זה בארמית. בדבר זה אין הכל שווים. שבטופס הגט העריף הלאה. שבטופס הגט העריף והראש והרמב"ם כתב בה', ומתשובה שכתב רבינו בסבוך בשם הראש מוכיח בה' לכתחילה יש לכותבו בה', ואם נכתב באלף כל שעדיין לא בא לידה צריך לכתוב גט אחר שיהיה כתוב לא ימחה בה'. בכל בו כתב שרבינו יחיה כתבו בה', ומכל מקום כתב שלא נהגו כן. וכתוב בהלכות הגט למרדכי ימחה יש כותבים בה' ויש כותבים באלף, וכן הוא פסוק בדניאל באלף, ובטופס הגט לסמ"ג כתוב באלף, וכן בספר התרומה והכל בו כתב באלף. הם ספר תרומה והכל בו כתב. והכל בו כתב ימחה באלף לשון מחאה. ימחה. כן. לשון מחאה. כן. וכן כתב הרב רבנו פרץ בשם רבנו יקר ואורבליק אומר בשני מקומות, הוא בדניאל אחד באלף ואחד בה', לכך אין חששה. הוא מעריק בשורש קס"ב הסכים שיש לו כותבו באלף, שכנו בלשון ארמי, והפריז על מידותיו נגד המגמגמים על זה. ובנוסח הגט לאיתור מצאתי בה'. בכל מקום תימת גדול בעיניי שכתב רבינו סברת רבינו פרץ בסתם כאילו אין חולק עליו, דמש מדחי סבירה לי, ואחר כך הביא תשובת הראש צריך לכתבו בה', וגם בנוסח שכתב כתוב בה'. כאילו מה הבעיה פה? ה' וכל האריכות הזאת, מה כל העניין? כן, הוא אומר שיש להם קשרים, אבל העניין הוא פשוט מאוד. אין ספק שכשכותבים את זה בשפת הקודש, אתה כותב בעברית, אתה כותב מחי בה'. אין ספק שאתה כותב לכאורה בארמית, השאלה אם צריך לכתוב את זה בלשון כזאת. מה הלשון? זה מילה עברית? זה מילה ארמית? איזה מילה זאת? מחאה זה מופיע בגמרא. כל מסכת בבא בתרא שם זה כל הסוגיות של מחאה, כל זה מסכת בבא בתרא. עניין של מחאה, שמוחה בשני. לא, זה בדיוק העניין. אומר הרב רפאל נקודה מאוד נכונה.
אומר, יכול להיות שזה בכלל משנה את המשמעות. אם אתה כותב שזה מלשון, לא מלשון מחאה, וזה מה שהוא מתכוון פה להגיד, זה מלשון מה? אמחה את האדם אשר בראתי. כן. אמחה הכוונה, איש לא אמחה, לא יהרוג. כן. אבל זה לא המשמעות פה. אז הם חוששים לזה שזה משמעות, תכתוב את זה כמו שכתבת את זה בעברית. בדיוק, לשנות את זה שמלשון ארמית. כן. אבל תשים לב, אין לך מלשון, אני לא יודע אם נמצא דבר כזה, מביאים שזה נמצא רק בספר דניאל, ספר דניאל זה ספר ארמי. כן. אז כן, כן, גם שם כתוב, כבר לא ימחה, גם שם כתוב את הדבר הזה. זה בדיוק הנקודה. זה לא מוסבר פה בבית יוסף, זה רק כתוב ככה. אבל זה העניין. העניין הוא שאתה יכול לפרט את זה מלשון, כמו שאומר רבי רפאל, אתה יכול לפרט את זה מלשון מה? מחיתי את האדם. ממחה. הממחה את החלב. ממחה הכוונה מלשון מה? ממיס. כן. ממיס את הדבר. זה הרשום, זה ודאי לא המשמעות של הדבר. אם תכתוב את זה ב-A, יבינו ככה. לכן תכתוב את זה באלף, כדי לשאת את זה. ויש אומרים לא, גם שאתה מבין את זה ב-A, זה שני מילים עם אותה כתיב. מה, חסר דבר כזה? מלא דברים כאלו יש. יש, זה לא דבר נדיר כל כך שאתה כותב יותר, זה לבנה במשהו מובן כזה. זה לבנה במובן כזה. כן. האמת היא שכאן, כן. אבל זה לא כל כך אותו דבר, כי שם הלבנה, מה שקוראים לזה, זה כינוי לכך שהיא לבנה. כן. זה לא השם בה בעצם, השם שלו זה ירח. ירח. הכל מה, זה היא לבנה. זה הכוונה לבנה. אבל כאן זה משהו אחר, זה באמת שתי מילים. זה לא נתנו לזה איזה כינוי למילה מחאה או כינוי למילה אמחה את האדם אשר בראתי. כן. זה כל העניין פה. ויש כאלה אומרים שזה פוסל. למה? מאותה סיבה שאני אומר. שלא פרש זה מלשון מיחוי. לא מלשון מחאה, אלא מלשון... כן? כן. זה יפה? כן. ביאור נפלא זה. צריך לשים לב לדבר הזה. כי מי שקורא את זה לא מבין מה יש פה, מה הבעיה. א', אנחנו מבינים, אף כבר לא ימחה. לא, תשים לב, זה כתוב פה בהקשר הזה, שצריך לכתוב דבר שלא יהיה בו משמעות שונה. לכן חשוב מאוד לכתוב את זה באלף ולא בה'. זה ההדגשה. מרן מאיר, יש פה סתירה בטור. מהסעיף הזה. הוא מביא את דברי רבנו פרץ בסתם. כן. בלי חולק. כן. ובסוף... כן, ובסוף אפילו בטופס הגט שלו, כתוב עם ה'. עם ה'? כן. אבל תסתכל, כל הגיטין כתוב עם א', אתה יכול לראות את זה. תפתח. תראה, כתוב לך שמה. בגט האשכנזי זה נמצא ב4 שורות מלמטה, לא עם ה'. ובגט הספרדי גם כזה נמצא 4 שורות מלמטה, אבל זה נמצא באמצע. לא עם ה'. איך זה יכול? מה, למה השורות הן לא... סימטריה ביניהם. יש פה אסימטריה, אני לא יודע למה. צריך לראות איפה זה מתחיל, האסימטריה הזאת, אבל אני רואה שזה כבר למעלה. הוא 700, השורות שלהם שונות קצת. 18. ובכל זאת זה 12 שורות. כן, כן, ודאי. שים לב עוד דבר, איך למטה עקדת משה וישראל תופס שורה שלמה. כן, אנחנו נסביר את זה כבר למה. כבר נגיע לזה, לא כמו פרשן דאטה. וואי, זה אתה. ואתם, הממעריק. אבל הממעריק שכתב בשורש קצ"ב, בכם ספר אבן העזר, כתב כן, בשם רבינו פרץ, משמע זה כן סביר עלי, שהאלו הביא שום חולק, עד כאן לשונו. ועלה ביבלו. ואמר מעיניו תשובת הראש, שכתב בספר שסובר שצריך לכתוב בה'. ואין דבר שהיא כתובה אצלנו בטעות, וכך יש לגרוס באותה תשובה, או מה שכתב לא ימחה בה'. אם בהגט ידע אין לפוסלו, ואין פוסקו בכך, כמו שבתתי כתוב בנוסחה אחרת, ואם כן הייתה כתובה אצלו, אבל לסייע לעצמו מתשובה זו, אלא ודאי כיוון שראה דברי רבנו פרץ סתם, ולא שום חולק, לא השיגה דעתה שבוא אחר כך שום חולק עליו, וגם ראייתה לו שפיל לספד לשני דרבנו. זה האמת. כן. היית מרן לא עשה הנחות. זה האמת, לא ראה את ההמשך. ומרן גם מסביר, פשוט מאוד, לא עלה על דעתו שיביא דבר בסתם, ואחר כך בהמשך יביא... אין מה לעשות, אבל באמת, יש פה קצת סתירה. ואני חייב בדעת רבנו... שיש לכתבו בה', כמו שכתבו בנוסחה שלו. תראה, זה מראה אנחנו חותך עניינים. בהדיה בתשובה, כמו שכתבו בנוסחאות שלנו. כי אותה נוסחה שמצאתי משובשת היא, והגעת שום תלמידי שהרגיש בסתירת רבנו דבריו דזמנין משמעת לפוסק כערב, וזמנין פוסק דלק ודה. ולכן הגיעה תשובת הראש בעניין שתסכים לדברי רבנו פרץ, והוא נזכר להגיע לתופסי הגט הראש ברבנו שכתוב בהם ה'.
ואף על פי שהוא סובר שיש לכותבו בה"א כדברי הראש, עם כל זה, לא נמנע מלכתוב דברי רבנו פרץ, שמהפך זה, שכדרכו לכתוב כל הסברות. ומה שלא כתב את תשובת הראש, סמוך לדברי רבנו פרץ, לפי שרצה לכתוב כל תשובות הראש ביחד, וסמך על המעיין שיעיין כל הסימן. כן נראה לי לדעת רבנו, בכל מקום לעניין מעשה לכתחילה יש לכתבו באלף, וכי נהוג עלמא. ואם לא כתבו באלף, אין לפוסלו בשביל כך, ואף על פי שעדיין לא ניתן, לדעת נותן שיינתן. מיהו? משום להיות טוב וכולי, אם אפשר להכתיב אחר שיהיה כתוב באלף שפיר דמי. אבל אם ניתן לה כבר, אין לחוש, וכאין שכתב הראש לפי סברתו. אז בשביל זה אנחנו כותבים באלף. אז מה מראה מסיק לדינה? המנהג באלף. ודאי, זה המנהג בכל העולם. למרות שהטור כותב בהמשך, שם תשובת הראש, שיכתוב בה' וכתב מה שכל העניין הזה, ומה לא משנה. זה המנהג, יש כמו שהסברנו, יש בזה סברה גדולה במנהג הזה, שלא רוצים שיהיה משמעות של אמחה את האדם אשר יצרתי. לכן לא אומר משון מחאה, תכתוב באלף, זה נותן לך איזה משון מחאה. אומר לכם, ואם לא כתבו באלף, אין איפה סוף בשביל כך. טוב, אז מה, ואף הפי שעדיין לא ניתן לדעת נותן שינתן, מי הוא מהי טוב, אם אפשר להכתיב אחרי שכתוב באלף שפיר דמי. תראה, עד כדי כך, שגם מרן אומר שלכתחילה עדיף לתקן שיהיה גט אחר. עדיף לכתחילה לתקן גט אחר. טוב, עכשיו בוא נגמור את הקטע הזה, את התשובה הזאת. וצריך שלא יהיה שיטה אחרונה נוספת תירוכים ולא גט פיטורים. סתם אני אגיד כלל. זה נזכר בתוספות והראש. יש לנו כלל שאין למדים משיטה אחרונה. כלל בשטרות, בהלכות שטרות זה. בהלכות שטרות. כן. כיוון שהעדים הם לא יכולים לחתום סמוך ממש דבוק תמיד העדים, תיקח כל שטר מדרגים שורה, אז העדים יכולים קצת למטה. אז יכול להיות שהשורה האחרונה הזאת הוסיפו אותה אחר כך. אין למדים משיטה אחרונה, זה כלל. עכשיו, כיוון שזה דבר שהוא מהות בגט, ואתה צריך לכתוב אותו, בסוף הגט עוד הפעם, ודין דיבי לכימין, ספר תירוכים וגרת שיבוקים וגט פיטורין, כיוון שזה דבר מהותי ואתה צריך לכתוב אותו, אז לכן צריך את הדבר המהותי שהוא לא יהיה בשיטה האחרונה, כי אין למדים משיטה האחרונה. אז אל תכתוב דבר מהותי בשיטה האחרונה, רק דברים שהם חזרות על מה שכבר היו למעלה. לכן מה עושים? כדת משה וישראל, שזה למעשה החותם של הגט, אפשר לכתוב את זה בשיטה האחרונה, כי אין פה מה לא ללמוד. כמו בשריר וקיים, אין פה מה. זה הכוונה. זה נזכר בתוספות, בוא נקרא את הבית יוסף. והראש בריש גט פשוט, וכתבו כן בעל התרומה והלכות הגט המרדכי וסמ"ג, ואתה משום דמספקה לן איבאין לנו מכתב ודן דהבליכי, ושם מה צריך לכותבו, ואם כן דבר עיקרו, ואמרנו בריש גט פשוט, אין למדים משיטה האחרונה, וזה לשון הסוף. ואתה? שלא ספק אם זה דבר חשוב. המחלוקת בין רבי יהודה וחכמים. בדיוק, ראינו למעלה מחלוקת, ודין דיבי לכם עיניי, מחלוקת רבי יהודה וחכמים, האם להלכה צריך לכתוב ודין דיבי לכם עיניי משום, וזה יהיה לך ממני. זאת אומרת שהכוונה היא ידיים מוכיחות. הכוונה היא ככה, אם אתה לא כותב ודין דיבי, שהגט הוא הדבר הקורט, אז מה אפשר לחשוב? שלא הגט הוא הקורט, אלא אני גירשתי אותך ונתתי לך לראיה גט, וזה לא המשמעות, אלא הגט הוא שטר כמו שטר מתנה, הוא הקורט, הוא הקורט, ספר כריתות, הוא הקורט, בדיוק, זה החפצה של הכריתות, זה הקורט. אז לכן צריך לכתוב ודין דיבי לכם עיניי לדעת רבי יהודה, שראינו שצריך לכתוב, והרבה בראשונים פוסקים שזה ספק, כן, להלכה צריך עוד פעם, מחלוקת רבי יהודה וחכמים. אז בעלמא, הלכה רבי יהודה וחכמים, איך צריך לפסוק? יפה, אבל פה יש לכאורה מהסוגיה המשמעות שהלכה כרבי יהודה, לא כחכמים. כי יש סוגיות אחרות, כי יש משמעות כך. מהעיקר, הדבר העיקרי שמשמע, הסיבה העיקרית שמשמע ממנו שהלכה כרבי יהודה, בגלל שכתוב בגמרא, עד כן רבה ודין דיבי לכם עיניי. ככה הביא למעלה. מה הסברה שאתם יכולים להגיד שהגט הזה לא קורה? לא, שנייה אחת.
בגמרא כתוב שם שרבא לא אמר ודן דבי, ודן לא כאמר. אחר כך הגמרא אומרת, דריב והראש כתוב בעיה, זו מה שנאמר, עלה על מה דסביר ליהודה בעינה ודן, תקיימה דבעיה לה יפשטה, אם כן מספקה לני הלכה כרבי יהודה ומספקה, בעינה למכתא ודן. מספק. לא הפריע להם כלום, הם סוברים רק שידיים שאין מוכיחות תביאן ידיים. זאת אומרת שהכוונה היא שגם אם לא כתוב, אבל ברור שלא צריך להיות ידיים מוכיחות. לא ספר של חכמים. עכשיו, כן, כן. אז אומרים התוספות, כיוון שיש לנו אפשרות שזה דבר עיקרי בגט, אז אם כן, צריך, אם כן, זה העיקר, ואומרים בפרש גט פשוט, שלא למדים שיטה אחרונה, וזה לשון סמ"ג. במסקנת דבריו בסוף הדבר נכון, לכתוב ספר ערוכין קודם שיטה אחרונה, וסיום הגט, ואיגרת שיבוקין וגט פיטורין, תתהווה כמו חזרה מעניינו של שטר בשיטה אחרונה. יש פה שורה, חסר פה מילים. קודם עוד פעם, וזה לשון סמ"ג, במסקנת דבריו, בסוף הדבר, נכון לכתוב ספר ערוכין קודם שיטה אחרונה, והכוונה, ודן דהביא לכי מיני ספר תערוכין, זה שורה, וסיום הגט, ואיגרת שיבוקים, וגט פיטורין, כדת משה וישראל, חסר פה מילים. זה חסר, זה להווה כמו חזרה מעניינו של שטר בשיטה האחרונה. כן. הוא כותב שאפשר לכתוב את המילים, איגרת שיבוקים וגט פיטורים, גם בשיטה האחרונה, כיוון שזה חוזר על המילים, זה כפילות של מילים. כן. ולא יסיים שיטה אחרונה באמצע השיטה, אלא ימלנה באותיות ארוכות בין יחתמו העדים החצי השיטה שנשארת חלק, ושוב לא נלמד משיטה שנייה שעל החתימה שמאחר שהיא סמוכה לעדים יש לחוש שהוסיפה בעל השטר בין העדים לכתב, באמצע ביטלת ודן דהביא לכי, זה כתוב באותה שיטה, וגם אין תקנה להחתים העדים תחת הכתב של חצי השיטה האחרונה, ששכחו שמה תמלא ממה שתרצה חצי השיטה החלק ותוסיף עוד שיטה שלמה בין העדים לכתב, וילמדו מחצי השיטה שהוסיפה שהוא קודם האחרונה. ורבינו שמשון כתב עכשיו שאנו נוהגים לכתוב שריב הקיים וכל השטרות אין החוש אם נסיים לחצי שיטה, אבל בגיטין נוהג רבי לכתוב כדת משה וישראל בסוף השיטה, כי שמא אין חשוב כשריב הקיים. עד כאן לשונו. מסתפק, האם כדת משה וישראל זה כמו שריב הקיים או לא, וצריך לעבור לשיעור בארגנטינה, אז אנחנו בעזרת השם נשלים את הדיבור הזה מחר. הרב יהושע, מחר בעזרת השם אצלכם